מחלוקת, כי הנושא שאנחנו ננסה שהוא להרחיב דיבור עליו היום הוא די פיקנטי. מדבר על אהבה רומנטית, מדבר על אהבה. לפני אהבה כמה דברים הרבה יותר קודרים, אפלים, פחות רודים על כל פעמים. ההקשר ההיסטורי של רומנטיקה הרוסית. מה ההקשר? אנחנו דנים כעת בתקופה של רבע ראשון למאה ה-19, בסופו של דבר. זמן שנולד בזרם החדש הזה, התרבות הרומנטית הרוסית. מה האפיונים החשובים לנושא שלנו בהקשר היסטורי, כרונולוגי? קחו בחשבון שזה העידן מסוים של מלחמות נגד נפוליאון, ורוסיה לקח חלק פעיל ביותר ברצון רב במלחמות הללו. אמנם צבא רוסיה הובס לא פעם אחת, בעיקר הובס בקרב אוסטרליץ ב-1805, בכל זאת רצון לנצח את נפוליאון היה חזק ובלתי מתפשר. 1805, קרב אוסטרליץ, כאשר צבא רוסיה יחד עם צבא אוסטרי הובס על ידי נפוליאון. לא משנה, זה כמובן שזה פגע באגו הלאומי, אבל השפות די משונות. באותו עידן מדובר בתקופתו של אלכסנדר הראשון, מלך רוסיה, הקיסר אלכסנדר הראשון, מ-1801 עד 1825, סוף 1825, העידן שהוא היה גורלי לתרבות הרוסית כולה. כאשר אנחנו מדברים על התרבות הרוסית, כמו שאמרתי, היא נשענת כולה על הרומנטיקה בסופו של דבר, כי השמות הגדולים כמו פושקין, גוגל ולרמונטוב דווקא מופיעים בגדר התרבות הזאת, והם שייכים כולם לתרבות רומנטית. אפילו כשאנחנו מדברים על הריאליזם הרוסי או הריאליזם הקריטי, כפי שנהוג אותו להגדיר, על ידי טולסטוי, דוסטייבסקי שהוא מוצג, צ'כוב וכן הלאה, לא כדאי לשכוח שגם הספרות הזאת הריאליסטית מושרשת עמוק מאוד בתוך רומנטיקה רוסית וניזונה ממנה. עד עצם היום הזה הרומנטיקה נראית לנו כמין יסוד הנצחי של תרבות הרוסית. עד עצם היום הזה אפשר להבחין בכל מיני השלכות של הפריצה הרומנטית. אז מה היה שוב הקשר? מה הקשר בין מלחמות נגד נפוליאון לרומנטיקה הרוסית? קחו בחשבון שמלחמות הללו התקבלו כמלחמה אחת בלתי מתפשרת נגד האויב האנושות. לפי תעמולה הרוסית, לא רק הרוסית, כל לפי התעמולה מונרכיסטית במרכז אירופה, נפוליאון הוגדר כאויב האנושות, אויב העולם, וכן הלאה, וכן הלאה, כל מיני הסתייגויות וכל מיני פסקי זמן, אבל בכל זאת, זו הייתה התפיסה הרווחת לגביו. מטבע הדברים התברר שמלחמה נגד אויב האנושות, נגד דמות שטנית כל כך, הופכת אוטומטית למלחמת, איזה מלחמת? כן, מלחמת קודש בדיוק. דווקא מושג מלחמת קודש, סווישיאנה ויינה, נולד לאחר קרב אוסטרליץ. בערך בסביבת 1805-1806, ומאז הוא הופנה מיטיב לתרבות הרוסית. סווישיאנה ויינה, מלחמת קודש. מלחמת חורמה, מלחמת מצווה. זה כל זה היה קשור לנפוליאון. כמובן, מטבע הדברים, הייתה מגויסת רטוריקה מאוד גבוהה לצרכי התעמולה הרוסית. הסגנון הפך לסגנון נשגב. כלומר, השלטונות לצרכי התעמולה שלהם מגייסים, הם מחרימים בסופו של דבר את הרטוריקה הכנסייתית. מכוונים אותה נגד האויב האנושות הזה, נגד נפוליאון. למה אני מתכוון? למשל, אם נפוליאון הוא אויב האנושות, עם מי אפשר להשוות אותו? דגם לוקחים מתנך. כמובן שגם מצד אחד הוא אנטיקריסט, אנטיקריסטוס. מצד שני, קחו בחשבון שיש פה משהו, יש פה פואנטה פיקנטית מאוד. הוא לא בעצמו הוגדר כאנטיקריסט. איזה דרך אגב, אני לא פשוט הולך לבטא את זה. אנטיקריסט, אנטיקריסטוס. להתפשר במשהו מרופל. הוא קודם לו.
הוא רק קודם לו. בעצם הוא עוזרו של השטן. כלומר, אז מלחמת נפוליאון, כל מלחמות נפוליאון, כל המערכות אוטומטית עברו מאת העת, כי מלחמת קודש נגד אויב סטני, אויב דימוני, ולצורך העניין, איך מוצגת רוסיה במלחמה הזאת, במערכה. מה אתם חושבים? אם אנחנו נלחמים נגד אויב סטני, נגד שטן, אז מי אנחנו? מי הקרובה? בהחלט. ולא מן הסתם, אלכסנדר הראשון הוגדר כמעט רשמית כמלאך. צר מלאך. גם אלכסנדר הראשון, גם פלדמרשל קוטרוזה, ומצביב רבים אחרים, מוגדרים ככוחות האור, בהחלט, שנלחמים נגד כוחות הרשע. כוחות הרשע מוצגים על ידי נפוליאון בונפרט. זה המצב. ואוטומטית, מגויסת פה עוד תפיסה אחת. ואתם מכירים את התפיסה הזאת, מכירים את הדגם הזה, ישראל כי, רוסיה כי ישראל חדשה. אז לפי אותו השיקול, אוטומטית נפוליאון הופך לפרו למשל. רשים אותו לפרו. הוא פרו. ומי אפשר לשוות אם כך את אלכסנדר הראשון? משה. משה? משה רבינו. או דמויות חשובות לא פחות ממנו, כמו דוד המלך, שלמה המלך, נחלה. רוסיה מתקפה בעצמה את נפוליאון, לא כדאי לשכוח. כאשר אנחנו מדברים על התוקפנות של נפוליאון, כדאי להזכיר עובדה פשוטה. מ-1800 עד 1801, בונפרטו, נפוליאון, אש תרצו, ניהל פחות מלחמות, זאת אומרת מלחמות, מה של רוסיה. אומנם מלחמות שלא היו הרבה יותר מוצלחות, אבל זו לא שמתו. זה מצב. אז ב-1810 רוסיה מתחילה לרכז כוחות על גבול פולין כדי להתקיף את נסיכות פולין שהייתה בעלת בריתו של נפוליאון. צבא רוסיה מרוכז כולו על גבול באזור הגבולי נגד נפוליאון בסופו של דבר. יתרה מכך, אלכסנדר הראשון פונה לפולנים בבקשה נרגשת ביותר. חבר'ה, תנו לנו לעבור בשקט את פולין, אנחנו לא יתקוף אתכם. רק נתקוף את נפוליאון. קחו בחשבון שכל זה היה בזמן הפקט, בזמן הסכם שלום. מלחמת חורמה, מלחמת מצווה, מלחמת הקודש, נמשכת עם הפסקות קצרות, ומגייסת לתוכה את הרטוריקה הדרושה. כל הרטוריקה התעמולתית של רוסיה בתעת, היא נלקחת ישירות מכנסייה. בכנסיות מכריזים את נפוליאון כקודם לאנטיכריסטוס. ב-1807, תחילת 1807, נפוליאון הוגדר כאנטיכריסטוס. אויב האנושות. יתרה מכך, כאשר בסופו של דבר רוסים הצליחו לסלק, לגרש את נפוליאון ב-1812 משטחה של רוסיה, לקראת בסוף של אותה השנה, בדצמבר 1812, אלכסנדר הראשון לראשונה קרא את התנ"ך. פעם ראשונה הזדמן לו לקרוא את התנ"ך. כדאי להתפלל פה משום שצריך לקחת בחשבון שהתנ"ך היה ספר פסול, ספר אסור לקריאה. לא כדאי לקרוא את התנ"ך, ולכן עדיף לקרוא אותו בצרפתית דרך אגב, ברוסיה. לרוסית הוא לא תורגם אז, רק באותה התקופה מתחילים לתרגם אותו פה ושם. לשפה הרוסית, מה שלמשל תרגמו ככה, הוא קרא בצרפתית, הוא לא תרשם. הוא הבין שהוא מציל את העולם מאויב האנושות, שכל מה שעשה נפוליאון, הכל זה תואר כבר באפוקליפסה, בספרו של יוחנן. הוא לקח לעצמו את המשימה החשובה ביותר, לתאר את האנושות מהסכנת נפשות כזאת, מהסכנה גורלית, מכוחות השחור. הוא באמת מרגיש את עצמו כמין מלאך. אמנם הקדושתו של אלכסנדר הייתה מסויגת, והכרת סך הכל הוא אומנם פסיבית, אבל השתתף בהירצחו של אביו, קיסר פאבל הראשון, ודבר הזה, תראו, טראומה נפשית כזאת, בכל זאת לא רצוי לרצוח את האבא, למרות שאבא קצת פסיכופת היה להתחל, אבל בכל זאת, לפי גרשה רשמית הוא מת מאביו, מת מאירוע מוחי, וזה נכון, משום שהוא רק שהוא נעזר באירוע הזה, על ידי קצינים,
ומקורבים לאלכסנדר ראשון, וכל זאת הייתה לו, לאלכסנדר ראשון היו השלכות דרמטיות, נשיות, הוא מרגיש את עצמו כחוטא, וניסה איכשהו לעוזר את החטא הזה, לתאר את עצמו מהפשע. הוא ידע שאמורים לרצוח את אביו, לא להדיח אותו, לרצוח, וישב בחיבוק ידיים, לא עשה כלום, כלומר הוא תמך פסיבית בזה, והוא לא סלח לעצמו. היו לו נטיות מיסטיות, יחד מאוד משונות. נטיות מיסטיות מעורבות בנטיות של השכלה. מצד אחד, הוא אהב את השכלה, רצה להשכיל את עמו. מצד שני, היו גם נטיות ליברליות בשלב הראשון. מצד שני, הוא ראה את העולם כולו כי אפוקליפסיה קרבת. אפוקליפסיה בדרך. זו תפיסתו של אלכסנדר הראשון. בהתאם לכך, העיקר לאחר מלחמת 1812 ברוסיה, דת אורתודוקסית, דת פרובסלבית, בעצם כמעט נעלמת לא פוליטי, לא רשמית, מעשית. מ-1813 עיקר, עד 1824, דת הרשמית, לא רשמית, דת המובילה ברוסיה. אתה יכול לצור על התנכם? מתחילת 1813, מאז שהוא קרא את התנך, התרשם ממנו, וניסה לתאם את המדיניות בהתאם לאותה התרשמות הגורלית, הוא מוותר על האורתודוקסיה, כי דת המובילה, דת החשובה ביותר ברוסיה, לא רשמית. כלומר, הוא מזמין את כל מיני אמונות פרוטסטנטיות, אתה הנוצרות הרוחנית, לחגוג ברוסיה. רוסיה הופכת למין שדה הקרב של אמונות שונות, או מיסטיות או פסבדו-מיסטיות. זה מדבר על תקופה מאוד משונה. תקופה שלמשל פעם ראשונה מפיצים את התנך בשפה רוסית בקרב הפקידים, למשל מחייבים אותם לקרוא, למשל פקידי דואר, אנשי דואר חייבים לקרוא תנך, זה קשור לדואר, אבל דירוס תמיד ככה מלחיצים ומקבלים תוצאות ראויות. יש שם מסרים, בהחלט מסרים. קיבלנו את זה מי זה המצב. וגם רוסיה כולה מתמלה בספרות מיסטית, מה שנקרא. למשל, מי זוכר היום, היה מיסטיקן גרמני שמו הייניך יונג שטילינג, התפוצתו של ספריו רבים מגיעה ל-300,000 עותקים ברוסיה, ומי שתומך בהפצתו זה ממשל יום וליל. כן, בבקשה. למה הוא עדיף מיסטיקנים מבחוץ ולא גם בפנים הם מיסטיקנים רבים, אבל המיסטיקנים היו סך כל חסידיהם של המיסטיקנים גרמניים העיקר, כמו יעקב בלמה, כמו יונג שטילינג ורבים אחרים. היו כבר מיסטיקנים רוסים רבים, לא רבים אמנם, אבל היו בהחלט אנשים די בעלי שם. סליחה? בונים חופשיים. בדיוק, אתה הבונים החופשיים. תמיד היה קשר אינטימי והדוק בין בונים החופשיים לבין אתה המיסטיקנים. אז למה הוא פונה הוא מושפע בעצמו. הוא מאוד מושפע בעצמו. עד כדי כך הוא מושפע שב-1815 אלכסנדר הראשון יוזם את הדבר משונה ביותר אולי, מין הרפתקה פוליטית. ברית הקודש נקרא, או ברית הקדושה. ללקט כל המדינות אירופה נגד מהפכות, נגד רוח ליברלית, כדי לבלום את האנטיכריסטוס הקרב. הוא משוכנע. ב-1815 ניצחו בסופו של דבר את נפוליאון, זה שנת הניצחון, וכדאי להתכונן לקרב, למערכה הבאה. המערכה הבאה, לפי נבואות שונות בתה עת, הייתה אמורה להתרחש ב-1836 בוולגה הדרומית. היו כל מיני נבואות כאלו באפוקליפסה, ובאמת רוסיה כולה מתכוננת לתהליך הזה. אנשים רבים מחכים לקץ העולם. האווירה כולה הופכת לאווירת המתח, אווירה של הכנה לקצב, לאחרית הימים, לקרב הגדול, קרב הקודש, נגד כוחות הרשע. זאת אווירה של רומנטיקה רוסית בהיבט פוליטי. לא כל היה אפל כפי שאני תיארתי, כמובן שגם זרמים אחרים, תנועות אחרות. רומנטיקה באה לרוסיה מגרמניה עיקר, חלקית מאנגליה, אבל אנגלית לא ידעו כמעט, וקראו את השאר ביירון בתרגום מצרפתים, מצרפתית, אבל עיקר מגרמניה. אבל יש פה הערה חשובה מאוד, כדאי לשים דגש על
הבדל משמעותי בין רומנטיקה רוסית לרומנטיקה גרמנית. רומנטיקה גרמנית המוקדמת כעיקרון הייתה תנועה מאוד מלאת חיים, פתוחה כלפי העולם, מלאת הומור. בין הטקסטים הראשונים של רומנטיקה גרמנית היה מחזה, מחזהו של לודוויג טיק, רומנטיקן גרמני ידוע, חתול במגפיים, 1797, שימו לב על התאריך, 1797, הוא סופר מודרני, המחזה הזה. הקהל מתיישב על הבמה, קהל הקוראים, קהל הצופים, מתיישבים על הבמה, מסתכלים על המשחק עצמו, ודנים, מבקרים את השחקנים. ואחד אומר, משמיע משפט כזה, הכי נהניתי מהחתול הזה, איזה ידע, איזה מחשבה עמוקה, איזה תבונה. זה יחס, הכל מצחיק. אצל הופמן, רומנטיקן אחר, הופמן המוקדם, חתול ברגנצה, סליחה, כלב ברגנצה, קורא בעיתון את המודעה על זה שהוא כלב כזה כזה ונעלם. הוא מבקר את זה, הוא קורא את העיתון, מבקר את המודעה, כמה משלמים עבורו, הוא מסקרן. רוח הומור, רוח של הומור, רוח של פתיחות כלפי עולם כולו, יש כל מיני טיפוסים משונים ומושכים בנוף הרומנטי הגרמני. בנופרומטי גרמני. למשל, בטינה ברנטנו, נערה בת 17, לומדת בית ספר קתולי, במנזר קתולי, והיא תופסת מגנן את המשפך, ושותה מים ממנו, היא רוצה להרגיש, לחוש מה שחשים פרחים, להזדהות עם פרחים. צורך מיידי, התנועה היא ספונטנית. כלומר, שום פן אפל, שום פן קודר לא קיים פה. התרבות הזאת היא לא שהיא ורודה, היא תוססת. רומנטיקה גרמנית המוקדמת. והגישה כלפי העולם ברומנטיקה גרמנית המוקדמת הזאת, רומנטיקה של יאנה, היא נשענת על הערכה שהעולם כולו עושה הכל מוקסם. עולם מלא נשמות, נפשות, וצריך להעיר אותם. אחד מהסופרים האלה, משוררים, אייכנדורף, כתב למשל משפט כזה, מבית כזה, העולם קורא רק מוקסם. בכל חפץ נרדם המיתר. ואם אתה תיגש, אם תיגע בו במילה מגית, תשמע את המוזיקה הסמויה בעולם. היחס הוא לא, הוא בכלל לא אפל כפי שאתם רואים. הוא לא שחור. כל זה נעלם מנוף התרבותי הגרמני לקראת 1815 בערך. לאחר מלחמת ניצחונם על נפוליאון, של מלכי אירופה, רומנטיקה מקבלת פן אחר וכיוון אחר. היא נעשית הרבה יותר פסימית, דואלית ופסימית. מתי רוסיה מפנימה את התרבות הזאת? לקראת שנות ה-20 למאה ה-19. כלומר, היא קיבלה את הנטל מאוחר, קיבלה את השלב המאוחר, יותר שלב הדואלי של רומנטיקה גרמנית, גם של רומנטיקה אנגלית. רומנטיקה רוסית הרבה יותר פסימית בסופו של דבר. יש אלה קורס ופושקין, קשה למצוא שמות של אנשים מרוצים מן החיים, שאוהבים את החיים. פושקין אהב את החיים פשוט, אולי יותר מדי לפעמים. אבל כל השאר, גוגל ולרמונטוב, וכל הגדולי הרומנטיקה הרוסית, הם אנשים די קודרים, אנשים די פסימיים, בסופו של דבר. וזה מסביר לנו כמה תופעות חשובות. מה הם בעצם ההשלכות של כל התיאור שאני תיארתי לכם, כל המצב שתיארתי לכם? נתחיל מכך שאווירת המתיחות הזאת תורמת לרומנטיקה הרוסית לרגיש את עצמה, כי היא נמצאת במצב גבולי, על סף המוות, על סף הנצח. היא נותנת מין פאתוס מסוים לרומנטיקה הרוסית. אנחנו נמצאים על סף ההיסטוריה. זה ב', התרבות המגויסת הזאת, מחרימים את אוצר המילים של הכנסייה לצורכי פוליטיקה, לצורכים פוליטיים. כמובן שרומנטיקה לומדת מזה משהו. היא בעצמה מפנימה אותו ז'רגון הכנסייתי לתוך הליריקה שלה.
ליליות רוסית מושפעת מסגנון כנסייתי. השלכות מאוד חשובות. עוד יש עוד היבט מונרכיסטי. אם אנחנו מתארים את המלך כגואל, אלכסנדר ככה מתואר בתרבות הרוסית, את אלכסנדר הראשון, הוא הציל את העולם מפני נפוליאון. אם הוא מתואר לנו כגואל, אז כל אהבתה של המדינה מרוכזת באישיות הזאת. סליחה? הכל מרוכז כביכול. הוא מתואר כמלאך, כדמות הקדושה. ואם אנחנו נקרא את כל המחמאות, כל הקומפלימנטים כלפי המלאכים ברוסיה, הם מאוד קרובים לליריות רומנטית. כמה שמתוק ונראה לנו ניקולאי הראשון החמוד, כמה שהוא יפה תואר, אנחנו ממש לא מסכולים להתאפק כשאנחנו אוהבים אותו. והוא מראה לכולנו את הדגם, כמה שהוא אישהו בעל המשפחה נפלא, איזה גבר נפלא, איזה קצר. אני מתרגם פשוט בלשון הפרוזאית המגילה שלי, וכמובן מיובטת שלי, את הליריות פיוטית, את הפיוטים כלפי מלך, שבחים כלפי מלך. האווירה כולה הופכת למתח, למתיחות, לסגנון נשגב ונדרש, וכמובן כל זה משפיע על האווירה הרומנטית. אמנם, כן, בבקשה. אם אפשר לתאר את המלך כדמות אידיאלית כביכול, דמות הקדושה והאידיאלית, אז מטבע הדברים משתמע עוד דבר אחד. ייתכן שאפשר להעביר את המחמאות לאדם רומנטי, לטיפוס רומנטי רגיל. כלומר, יש השפעה מסוימת של אתה הפנייה, אתם תיאורים רטוריים כלפי רומנטיקה עצמה. לבן? אני יכול להבין. תראי, רומנטיקה מחפשת לשון, או לשון חדשה לתיאורים שלה, כדי לתאר את המצב, את מה שמתחשת לה. היא מתארת את הגיבורים שלה. היא מרגישה את עצמה כמשהו גבוה, כמשהו שהרבה יותר נשגב מחיי יום-יום. מאין היא לוקחת את אוצר המילים הדרוש? מאין היא לוקחת את המילים החדשות? אוטומטית לוקחת אותה מסלנג כנסייתי ומסלנג של תעמולה ממלכתית. רק מה? היא מפנימה את אותם המילים החדשות ומייחסת אותם לגיבורים שלה. ויש עוד דבר אחד שהוא שייך לשיעור הקודם, הגורם השלישי. אנחנו דנים, כמובן, אנחנו דנו כבר, דיברנו לא פעם אחת, על האווירה של בונים חופשיים, על הנוצריות הפנימית, הנוצרות הפנימית, סליחה. מה זה נוצרות הפנימית? אמונה בישוע הפנימי, במקום הכנסייה החיצונית כביכול. אם אני רואה את עצמי כמין יהושע הפנימי, כמין יהושע המשיח, אני מעלה את הכבוד עצמי, אני מכבד את עצמי ורואה בעצמי מין תחליף לאלוהים. והתפיסה הזאת היא מאוד, כן, בבקשה. אז אלכסנדר ראה את עצמו אלכסנדר לא ספק ראה את עצמו כמין, אם לא משיח, אז מישהו שסולל את דרכו. והוא גם חיפש נגיד 12... היו כל מיני קולות, פשוט צריך להבין את האווירה של התקופה הזאת. אני אתן לך כמה דוגמאות, איך זה נעשה ברוסיה. בא פרופסור לאוניברסיטה, בא כדי להרצות כמוני. חובתו, כשהוא נכנס, בודקים על זה, משגיחים על כך, לעמוד את ברכיים ולהתפלל לרוח הקודש שישלח לו את רוח התבונה, רוח החוכמה הדרושה כדי להרצות. כאשר מתמטיקאי מסרטט לנו את המשולש, אז הוא חייב להסביר שזה סמל של השילוש. זאת האווירה של רוסיה בעת העת. הכל מתמראה ברוח הקודש. רוסיה כולה רואה את עצמה כמין נחלת השם. זה פשוט מסביר לנו את הדברים הרבים באווירה הרומנטית הרוסית. קודם כל, מה מתרחש עם גיבור? איך מוצג הגיבור ברומנטיקה הרוסית? או גיבורה? כדי להבין את זה, בואו נחזור לעוד גורם, גורם רביעי. אורתודוקסיה. אורתודוקסיה רוסית. במה היא נבדלת מכנסייה קתולית לפי התפיסה המטאפיזית שלה, התפיסה הבסיסית? אנחנו דיברנו על זה. חג הראשון, חג העליון, חג חשוב ביותר באורתודוקסיה, הוא פסחה, להבדיל מחג המולד, כנסייה קתולית. היא הרבה יותר דואלית, הרבה יותר דואליסטית. העולם שלנו
בסופו של דבר הוא אדם, אם לא מכולל, אדם, הוא עולם חשוך, עולם, עולם השחור. ומה בעצם המוצא? העולם הבא. הכנסייה הזאת חולמת על העולם הבא. וגם את התכונה הזאת, רומנטיקה מפנימה, רומנטיקה רוסית מפנימה לספרות שלה, לספרות ספרותית. זה, אלו הגורמים, כן, עכשיו. זה גם אומר שמתייחסים למוות בתור דבר מאוד חיובי, כי זה הדלת לעולם הבא, לכל דבר. כמה זה נשמע עצוב, ולא מעודד, זה ככה. בהחלט זה ככה. ויש לנו המון טקסטים רומנטיים, שהם בסופו של דבר נשענים על המסורת מסוימת אורתודוקסית, שהם משבחים את המוות. יש המון שבחים מחמאות כלפי מוות בספרות הרוסית, בעיקר בפיוטים רוסיים. סליחה? לא כתוב. לא כתוב אחת מהם, כן, ודאי, דמות בולטת פשוט. דמות טרגית, בולטת, גאון. אבל גם הסופרים רבים קטנים, אחרים, גם גמדים, כולם משבחים את המוות. בשנות ה-20, שנות ה-30, מוות זה אורח הרצוי. מלאך המוות זה דמות רצויה ביותר. במה זה משהו? התפיסה הזאת היא שונה מרומנטיקה גרמנית. ישנם גם שם טקסטים פסימיים לחלוטין, גם ברומנטיקה האנגלית טקסטים אפלים, אצל למשל מרי שלי, אצל ביירון עצמו, קין, של מנפרד. אבל בכל זאת, אלו זה חריגות. ברוסיה, משנות ה-20, שנות ה-30, המוות הופך לדמות המרכזית כמעט. איך זה משתקף בנושא שלנו, באירוטיקה הרומנטית? פה אנחנו מגיעים באמת לנושא שלנו, נושא החשוב שלנו, אהבה רומנטית. קודם כל בואי נתח את הגיבורים. איך אתם חושבים צריך להיראות גיבור או גיברה רומנטית? סליחה, קודם כל דרושה איזושהי הערה חשובה. אנחנו כעת לא דנים בדמות סתמית או פטלית, מה שנקרא, אישה גורלית או גיבור גורלי, אלא בטיפוס הרבה יותר עדין, טיפוס כמו טטיאנה למשל. אצל פושקין. איך צריך להיראות הגיבור הרומנטי או הגיבור הרומנטית? קודם כל, הביוגרפיה שלו. מה אתם חושבים? תולדות חייו. מה? לא, הוא יתום. נכון, הוא יתום. אם הוא לא יתום, אז הוא מבודד. מילדותו הוא מבודד. למה הוא בודד? למה הוא כזה יתום? מה אתם חושבים? סליחה? חייו מסתורי. אתה צודק? הוא גם מסתורי. אבל מסתורי, גם גבר גורלי, סליחה, גם אישה גורלית מסתורי. אף אחד לא יודע מאין הוא בא וכן הלאה. הוא מסתורי כדי, כמו שזה מעורר סקרנות אצל קורא, יש גם פיתוי פשוט. אבל בנוסף לזה, יש תכונה חשובה, אי אפשר לנתח אותה עד הסוף. חשבון שהתרבות רומנטית היא תרבות שהיא שואפת לאין סוף. היא אנטי-רציונלית. לכן אי אפשר להגיע למסקנה ואי אפשר להבין מי הוא ומה הוא בסופו של דבר, תמיד מסתורי. אבל זו תכונה משותפת של הגיבורים דמונים וגיבורים חיוביים. מסתוריות מסוימת, אבל תמיד זר. חוויית הזרות היא חוויה החשובה ביותר ברומנטיקה. זרות, ולכן הוא גם יתום. בדרך כלל יתום, לא תמיד, אבל בדרך כלל יתום. אם הוא לא יתום, אז מה יחסיו שלו כלפי חברי משפחה, מה אתם חושבים? נכון, נכון, הוא מתרחק מהם, הוא דוחף אותם כביכול, הם דוחפים אותו, הם מרחיקים אותו, הם לא מבינים אותו, לא קולטים מי הוא ומה הוא, מה זה מסמן? אותו דבר לגבי גיבורים, לגבי גיבורות בעצם. וגם היחס שלו בתום חברה, הוא לא לגמרי מעורב חברה. כמובן, כמובן, הוא טיפוס אנטי סוציאלי בעצם, אפילו לא חברתי. למה? משום שהוא מוקף בחברה העוינת. בדרך כלל ישנה גדרה ברומנטיקה הרוסית מאוד משונה. ואתם, אתם בני אנוש, או בני אדם, יהודי. כלומר, הוא לא שייך לבני אנוש. ישוע. סליחה? ישוע. בדיוק. מאין בא טיפוס. אם אנחנו ניקח בחשבון ונסכם כל מה שנאמר לפני כן על הנוצרות הרוחנית, אנחנו נבין שהוא בהחלט מן המחליף של ישוע. אז מה עושה בעולמנו? מעין הוא בא קודם כל. הוא, וגיבורה בהתאם לכך, אם הוא ישוע, אז מי היא? מדונה, מריה. מריה או סופיה לפעמים, גם פה תמונה קצת מעורפלת. אבל תמיד משהו חיובי, משהו נשגב, סליחה? מה עם ליזה?
ליזה שייכת לעידן קודם, סנטימנליסטי, ליזה מסכנה. היא גם מדונה, מתאבדת, היא מקריבה את עצמה למען האהבה. אבל כמו הדמות היא סנטימנטלית, מתוקה מדי, בדרך כלל אצל רומנטיקאים הכל נעשה בה, זה במה הרבה יותר גבוהה, כביכול. כל האירוע מתרחש באזורים שונים, כביכול. הרקע אחר. סליחה? איזה סופר, משהו פושקין, יגן. כך מתאר לנו טטיאנה. טטיאנה לא דמות טרגית, דמות מאוד סימפטית כביכול. אבל פושקין כותב פרודיה של כל הקלישאות האלה. כמו חשבון שמכתבה של טטיאנה, נגיד לזה, היא פרודיה. היא מתוקה, הוא אוהב אותה כביכול, את הגיבורה שלו. אבל בכל זאת, היא נאיבית. התמימות הזאת, היא סותרת את המציאות. אני אגיד, דמות הרבה יותר קרה ו... לא מנוגרת, אבל בכל זאת רחוקה מהטעם הקלישאות המתוקות, מהדמות הרומנטית הגבוהה, כפי שהיא מתארת, מסרטטת בדמיונה. אז בכל זאת, בואו נסכם. איזשהו ננסה להגיע למסקנה משותפת, בגלל של כל התכונות הללו. דמות יתום, של יתום, אדם מבודד, תמיד זר לכולם, זר מבני אדם, בני אנוש, יש לו עוד אויב, דרך אגב, חוץ מבני אנוש. גורל. הגורל תמיד נגדי. ככה מכריז. אני מדוכא על ידי גורל. הגורל דורך אותי. גורל עוין. גורל אכזרי. אתם לא תמצאו כמעט מחמאות כלפי הגורל ברומנטיקה הרוסית. וגורל תמיד הולך יחד בקנה אחד עם בני אנוש, בני אדם. ובני אנוש תמיד לא מודדים, כפי שמעודד גיבור עצמו, אלא הם נאספים בקהל, המון. יש עוד כללה ברומנטיקה, המון. בני אדם, גורל והמון. אלו אויביו של הגיבור. יש גיבורה. המון מה? סליחה? המון מה? המון של בני אדם. הם תמיד מתאספים בהמון. והמון תמיד מקיף את הגיבור, או גיבורה, לא יגיד לו. והוא תמיד זר. זה מצבו לא סימפטי במיוחד, לא מחבב את הלב של גיבור או גיבורה רומנטית. צריך להודות בכך. אז ממה כל זה נובע? למה הוא בודד? טוב, הוא יהושע, אבל יש עוד שאלה, איך הוא הגיע לעולמנו, בסופו של דבר. אם הוא זר, מאין הזרות הזאת? מאין הוא בא? אולי בגלל שהייתה את התפיסה שהעולם הזה הוא עולם לא טוב וכולל, בעצם הזרות שלו זה בגלל שהוא בא מעולם אחר. נכון, נכון, הגעת למסקנה. הוא בא לתקן את העולם, הוא בא... פה אנחנו ממש נתקלים במערכת של בעיות, מגוון הבעיות, ותקף, טוב שנגעת בזה. קודם כל, הוא בא מעולם אחר, יש הוכחה לכך, הוכחה די ברורה. לכן אני קצת אקדים את מה שרציתי לספר היום. את מי הוא יחפש בעולם הזה? אם הוא בודד, אם הוא לבד, מבודד, הוא רוצה לחפש מישהו, את מי הוא יחפש פה? הוא צריך או לחשוב למוות, ובהחלט גיבורים רבים חושבים איך למות, אמנם אסור להתאבד, משום זה פסול לפי... יש לנו רומנטיקאים רבים שמתאבדים כביכול, אבל בכל זאת זה פסול, אז לכן הוא מתאמרן, לא להתאבד ולא למות. אבל את מי הוא מחפש, את מה הוא מחפש, נוסף לזה. כי תגמול על כל מה שעובר, כל החוויות הזאת, כל הסבל הזה, כל המצוקה. עוד מישהו. בדיוק, כדי להשלים את... בדיוק, הוא רוצה, הוא מנסה לחזור את הנפש או נשמה הקרובה ללבו. מה זה הקרובה הזאת? מאין הוא בא? מאותו עולם ההוא. לכן, באיזשהו שלב, תמיד בא שלב אחר. כאשר גיבור מזהה את הגיבורה, או גיבורה מזהה את הגיבור. הכרתי אותך. בחיים אחרים. יראה אותו בחלום. או סתם באיזשהו מחשבות מעורפלות, באיזשהו מצב... קאוטי נפשי כזה, פתאום היא רואה איזושהי דמות, היא חשה בהתקרבות של דמות מסוימת, פנים מוכרות לה. מי אין מכירה את הפנים האלה? מעולם אחר. זה המצב, התמונה הקלאסית של אהבה רומנטית, כן. אם הוא משבח את הרמנטית והוא לא רוצה להתאבד, אז הוא גם לא מחפש מישהו לגמור אותו? נגיד, לריב עם מישהו ו... שאלה מצוינת, תראי, צריך... פה כדאי קצת פשוט... משהו לעצמי, שסטייה לירית. מצד אחד,
הוא רוצה להתאבד, הוא רוצה למות, הוא לא רוצה להתאבד. לעתים קרובות הוא מכריז על כך, או היא מכריזה על כך, גיבורה. העולם הזה הוא מגיל, העולם הוא חשוך, הוא אפל, אני לא סובלת אותו, אני לא מסוגל לסבול יותר, עד כדי כך אני זרח. עדיף למות. לפעמים, לעתים מאוד, סליחה, לעתים, או מכריזים על כך בפומבי. לעתים קרובות מאוד. מכריזים על פומבי, אני מת על למות, צריך לסך מילים. מצד שני, אסור להתאבד, לפי הדוגמה הנוצרית. אז מחפשים כל מיני דרכים וכל מיני שבילים כדי לגמור את החיים. למשל, הדרך דוקרף. סליחה? דוקרף. נפלא. דרך אהובה, בהחלט, למות, בדוקרף. לכן יוזמים דוקרף לפעמים. דוקרף זה נתן תירוץ, אלא למוות. מוות חוקי, כביכול. מוות חוקי, אתה נהרגת בדוקרף. מת, מוות בכבוד. או, עוד דבר אחד, לא בדוקרף, במלחמה, בדיוק, במלחמה. אז לכן הם רצים למלחמה כדי בשורה ראשונה להקריב את עצמו למען ארצנו. כמובן שהקרבה העצמית הזאת היא גם תורמת למוות הרצוי, אבל עם אליבי. אתה מת למען מולדת, ולא סתם מת. זה לא סתם מת כדי לברוח, למלט מעולם המגיל שלנו, עולם השחור. אבל פה מדובר בבית השחור ביותר כביכול של רומנטיקה רוסית. התמונה יותר מקובלת, יותר נפוצה, אהבה רומנטית. הוא מחפש את הנשמה הקרובה, היא מחפשת את הנשמה הקרובה. למה קרובה? איך הם מזהים אחד את השני? אנחנו תמיד באיזשהו שלב מוציאים ברומנטיקה הרוסית משפט כזה. זה הוא, זיהיתי אותו. זה היא. זאת היא, הכרתי אותה, מאין זכור לי הדמות, מאין הזכורה לי, מאין זכור לי את הטיפוס, את האדם הזה. יש לו זיכרון, זיכרון כמובן שמעבר לעולמנו. גיבור, וצריך לשורה התחתונה להכריז על כך, גיבור רומנטי או לא גיבור ששייך לעולמנו, הוא בא מעולם אחר, הוא בא עם פלנטה אחרת לפעמים. הוא מנסה להיזכר, אתה כוכב לכת, אתה כוכב שממנו הוא נפל. אני מרגיש את עצמי כי נפלתי מאיזשהו כוכב. מה אני עושה פה? לא תפיסה רומנטית טיפוסית. איך נראה גיבור רומנטית? מה צבע פניו למשל? בדיוק. בדיוק. מה זה מסמן? סליחה? חייזר? הוא לא התגבש, הוא עוד לא התגבש, כן. הוא עדיין, כן, הוא רוחני מדי. הרוחניות שלו לא קיבלה את הצורה המוחשית כאן. לכן הוא מבנה הגוף, הוא רוזה בדרך כלל. אמנם סנטימנטליסטים מעדיפים את הנשים מלאות, גוף מלא. התפיסה הרומנטית היא משנה איתה, כמו אצלנו כמעט. האורקסיה, משהו כזה, מעדיפים את הנשים רוזות. כן, אחד. למה רוזה? רוזה גבוהה לפעמים. היא לא מוחשית כל כך. נכון, היא קרובה יותר לפסיכיאמה של סייקו. לפרפר, לציפור. והמטאפורות האלה תמיד מגויסות ברומנטיקה הרוסית. פרפר או ציפור. היא כמו פרפר, לא פרפר. כן, בבקשה. טוב, זה באמת נשמע כמו שאמרה שהם מעין אידיאלים. כלומר שהדמויות האלה הן מאוד אידיאליות. כן. וזה אומר גם שהן לא משתנות. אתה צודק. הרומנטיקה הרוסית בעצם מאוד מוגבלת מבחינה פסיכולוגית. הדמות לא עובד, הוא לא משתנה. הוא נשבר או מנצח. ויש, כמו ברנטה, הוא נשבר באיזשהו שלב, וזה נקרא מוות אצלו. או שפתאום מוצא את החצי השני שלו, מתייחד בו, אז יש לו שתי מריונטות שהן מלוכדות בקטונה. אבולוציה כמעט לא קיימת, כן, כמעט לא קיימת. כמי שלא כל כך מתמצאת בספרות הרוסית, לכן אני נמצאת פה, כן, בהחלט, כדי להיעזר. אתה יכול לתת לי עוד שמות בבקשה? כן, בבקשה. חוץ מפושקין? חוץ מפושקין, עוד שמות? מי היו הסופרים באותה תקופה? תראי, אני מעדיף להסתפק באותם השמות שאתם יכולים לקרוא בתרגום. היה סופר מאוד חשוב, משורר ז'וקובסקי. ז'וקובסקי לא תורגם משום שמטבע הדברים, הוא בעצמו היה מתרגם מגרמנית, באנגלית, יותר מ-80% מה שהוא כתב ז'וקובסקי, היה תרגומים. אבל הוא מצא דווקא, הוא כבש את ליבו של הקורא הרוסי,
הוא קדם לפושקין. פושקין למד ממנו, דברים רבים. ז'וקובסקי, פושקין עצמו כמובן, לרמונטוב. לרמונטוב, לרמונטוב. כן, גיבור זמננו ודברים אחרים, הוא תורגם לרוסית. משה ארד תרגם אותו. סליחה? לעברית, כן, ודאי. עכשיו מתרגמים אותו שוב, מתרגמת אותו נילי מירסקי. כן, גיבור זמננו מתרגמת, כמה שידוע לי. כן, בהחלט היא כמו ליאונרדו שלנו. היא בפתק ריסונוב. גוגל, כמובן. בקשר לשאלתך, תנסה למצוא אצל גוגל התפתחות של הגיבור. אבולוציה מסוימת, לא. אבל דווקא בקשר לזה, רציתי להגיד שדווקא פושקין, מצד אחד הוא כאילו מאבות הרומנטיקה, אבל מצד שני הוא אצלו, אפשר לראות איזה ציניות וכן משחקים. הסתייגות פה ושם, כמובן, אירוניה תמיד, לא ציניות, אלא אירוניה, גם ציניות אצלו לפעמים, אבל בדרך כלל הדמות, בעצם העמדה שהוא נוקט, היא די אירונית יותר, אירונית ולירית, מין שילוב של אירוניה ולירית, יחיינת את פושקין, גם את טטיאנה. אצלו יש גם התפתחות מסוימת של הגיבורים, טטיאנה למשל מתפתחת, היא משתנה, והוא קיבל על הראש שלו כך. מה פתאום, טטיאנה שכך תמימה, חמודה, בשלב הראשון, פתאום הופכת לגברת כזאת, קשוחה, קרה, איך זה? מה הנס הזה, מי היינו בה? אז הוא באמת קיבל לראש מהמבקרים. אבל כעיקרון, הדמות רומנטית בספרות לא משתנה. אין לה אבולוציה פסיכולוגית. היא לא מסוגלת לבוא, היא לא בנויה לכך. היא מוצגת כדמות סטטית מסוימת, כסטריאוטיפ אם תרצו, או כאידיאל, לבחירתכם, אז כמובן שהאידיאל לא מתפתח. אידיאל או סובל במציאות הזרה לו, הוא מתנקש את זה. או שהוא מוצא את דרכו לאידיאלים אחרים, מתייחד עם אידיאל חי אחר. הוא חי את חייו, אבל מחפש תמיד את הגמול בדמות הקרובה אליו. זה בסיסי. איך מתוארת למשל גיבורה רומנטית הצעירה? מתיישבת בצד. מה התחביבים שלה? פרחים. פרחים לפעמים, פרחים עיקר אצל, שם, כמו אצל בטינה ברינטאנו, אבל היא אוהבת ברכים, אבל דגש לזה לא שמים ברומנטיקה, זה מטבע דברים. ודאי, אבל כמובן זה לא אומרים זה בפומבי, בדרך כלל נהוג טעם טוב דורש לתאר את זה בעקיפין, כשכולם הבינו על מה מדובר. לכן היא אוהבת תחביבים שלה, מוזיקה. למה מוזיקה? מה מסמנת מוזיקה ברומנטיקה? מישהו יודע? רוח. היא בלתי נראית. היא לא מוחשית. היא לא מוחשית, לכן מוזיקה הופכת בהחלט לפולחן בתקופה רומנטית. דווקא אז מגלים אותם, בטהובן. דווקא מנדלסון, זה שגילה את באך בעת העת. לא משה מנדלסון כמובן, כן, נכד שלו, הוא גילה. כלומר, פנייה למוזיקה הופכת לאופנה, להמונית. כולם עוסקים במוזיקה. כמובן שהאציל לא מרשה לעצמו להפוך לב. למוזיקאי או משהו כזה, אבל בתור תחביב, זה מאוד אהוב. זה שלב העליון כביכול של מוזיקה. היא אוהבת מוזיקה, קריאה, אוהבת ספרים. כמו טטיאנה, קוראת יום ולילה. מדמיינת. להבדיל מהחברה שמקיפים אותה, מהסביבה, המטופשת הזאת, הפורה וכן הלאה. שימו לב, איך טטיאנה דרך, מישהו קרא את זה, זוכר היטב את הרומן, הקטעים האלה. טטיאנה מתייחסת לסביבה במכתבה כלפי אונגין. אני תקועה פה, אני סובלת, אף אחד לא הבין אותי, לא תבין אותי, תציל אותי! היא מגדירה אותו כגואל, דמות הקדושה. באמת, אם כדי כך היא אפילה, כדי כך מסכנה, מה פתאום? הסביבה היא די בנאלית אומנם, אבל לא יותר מזה. אין למי לשוחר בסדר של דבר, לא יותר מזה, היא לא סובלת במיוחד, אף אחד לא רודף אותי. הוא פשוט מנצל את הקלישאות. ברוב, פחות אירוני, אבל זה קלישה. כן, בבקשה. הדמות היא בעצם, היא בת אצילים, או מהמעמד הגבוה, ברוגני, כי היא יודעת לקרוא, מבחינה חברתית, ודאי. כלומר, הספרות בכלל לא פנתה למעמד הנמוך? כמעט צודקת, היו פה ושם חריגות, אבל כעיקרון, יש גם פנייה כלפי השכבות נמוכות יותר. למשל, נערה כפרית, שהיא חלמנית כזאת, חולמת כל הזמן על משהו, יש לה תחליף לספרים, מעשיות, אגדות. למשל, כאשר מתואר לנו איזשהו מצב במאה ה-16, כאשר נערות רוסיות לא ידעו לקרוא ולכתוב, בדרך כלל, במאה ה-15 לא היה נהוג ללמד אותם.
אז מה אם היא מעדיפה את ה... היא כל הזמן יושבת ומקשיבה למאזינה לסיפורים, למעשיות שמספרת לה המטפלת שלה, או... זה תחליף לספרים, אותו דבר, ספרים שבעל פה. אתם תחביבים בדיוק. ועוד דבר אחד, לאן היא מסתכלת? לאן מכוון המבט שלה? בדיוק, למעלה. כמובן, אבל כשהיא מסתכלת הצירה, היא מסתכלת למעלה. לכן גם טטיאנה, דמות קלאסית של רומנטיקה רוסית, היא מסתכלת כלפי מעלה. מה בעצם, איזה מין פלנטה מעודפת אצלהם? מה הנטיות האסטרונומיות שלהם, אם תרצו? סליחה? ונוס קצת אמביוולנטי. ונוס, כן, סליחה. כוחה ונוס הוא קצת אמביוולנטי. זה עולם אחר הזה. אבל יש גם עדיפות אסטרונומית מסוימת. ירח כמובן, ולא שמש. ירח ושמש. מטבע דברים. שמש היא קלאסיציסטי מדי, אם תרצו. הכל מואר, הכל מובן. רומנטיקה מעדיפה את הלילה. לילה וערב. שחר. כמעט אומר, מוות סך הכל, כמו שבון שלו, מוות לשם מוות, משום מה ברומנטיקה. מוות כדרך, כשביל לעולם הבא. לא אוכלים מן הרומנטיקה. יש לנו כמה טקסטים שמשפקים את המוות כמשחרר וכן הלאה, אבל בדרך כלל, כמעט תמיד. הרי מוות, מוות זה דלת שנפתחת כלפי עולם הבא. העולם הבא זה בעצם המגנט של רומנטיקה. שם הוא מתייחד עם מישהו, או עם מישהי. אותו דבר גיבור רומנטי. הוא הולך לקרוא, מסתכל למעלה, מרגיש את עצמו מבודד, ומחפש את הנפש הקרובה. איך הם מחפשים? מהו התהליך בעצם? פה אנחנו פונים למבנה של עלילה רומנטיקה. מבנה כזה בערך, השלבים. שלב א', הגיבור או גיבורה, נתחיל מגיבורה, יותר מחמם את הלב, גיבורה יושבת, וגיבורה פתאום מתחילה לחוש איזשהו תסכול. חסר לה משהו, יש שממה רוחנית, ריקנות, הכל מתרקן אצלה, ולא מסוגלת להבין למה זה קורה. חשבון נפש שלה מאוד מוגבל, היא לא מסוגלת להבין ממה נובעת הרגשה הזאת. אני מרגישה את עצמה כמתוסכלת, חסר לי משהו, לא משהו אלא מישהו חסר לה, אבל לא מבינה את זה עדיין, בשלב הראשון. מה ההקשר של אותם הגעגועים? יושבת, יש שני, בעצם שני היבטים. שלילי, אם אני לבדה, אני מבודדת, אז לכן אני צריכה לצאת מזה. משהו, אני חשה שצריך משהו להשתנות. או חיובי, פן חיובי, מהו פן חיובי? יושבת בגן, באיזשהו גן, גן פורח תמיד, גן צומח. זה גן, תחליף של גן עדן. וכולם שם, היא רואה את האהבה המתנמסת בגן. הציפורים, וכתך, כל מלא חיים, כולם מחפשים, מוצאים את בן זוגו, כל דמות מוצאת את בן זוגו, ובת זוגו, ואני לבדה. זה שלב המתקדם יותר, כביכול. כאילו שהיא מקבלת את התמיכה בגעגועים הללו. שלב הבא, היא מתחילה לאט לאט איזשהו ליצור איזושהי דמות, או להיזכר באיזושהי דמות. איזושהי דמות חודרת לחלומותיה. של הגיבורה, חלומות שלה. פתאום ראיתי מישהו בחלומיי. מי זה מישהו? איזשהו מבט, איזשהו פנים, נסה להיזכר משהו. או שפתאום שומעת איזשהו קולות. היבט אקוסטי מאוד חשוב ברומנטיקה. מוזיקה וקול. פתאום מישהו כאילו מצלצל. אצל לרמונטוב יש שיר אחד, שהמלאך אף כלפי מטה עם הנפש. בידיים, נפש חיה, הוא מביא את הנפש, הנשמה הזאת החדשה, לעולם האפל וקר. והוא שר את השיר השקט. והשיר הזה, אני חושב שבספרות רוסית למדו את זה, את השיר הזה, והשיר הזה, הוא נזכר אצל אותה הנשמה שתהפוך לבן אדם. ללא מילים, אבל המנגינה נשמרת אצלה. ושום מנגינה הארצית לא מסוגלת להחליף לה את המנגינה העבודה הזאת. כל המנגינה, כל המוזיקה, קלאס למשל, אינסטרומנטיקאי זה מנגינה עבודה. עוד דבר אחד, לאט לאט, בשלב השלישי, כביכול, היא מציירת את הדמות באופן פחות או יותר מובן. הוא נקרא אידיאל. אז הוא נקרא אידיאל. היא יוצרת אותו כביכול. יש מאין.
הוא עושה להיזכר. מה נשאר לה? לפגוש אותו. לפגוש אותו בחיים. בדרך כלל, איך, מה האווירה המאפשרת את המפגש הזה? האווירה כאוטית. למשל, גיבור, מתוסכל, מסכן, חושב, שהוא לבד. לאט לאט, החוש השלילי של בדידות הופך לחוש החיובי כבכל. אני צריך שהחיים נעשו, יעשו מלאים יותר. אני צריך למצוא מישהו שימלא את, את הוואקום הזה. ואז הוא יוצר את האידיאל, את האידיאל הדרוש לו. הוא היא יוצר את האידיאל. בדרך כלל זה קשור למצב כאוטי החיצוני. סערה מתרחשת, גשם. כל מיני אירועים, מלחמה למשל, שריפה. מצב צריך להיות כאוטי, וזה מקל בדרך כלל את ההיכרות. לפעמים, לעתים קרובות מאוד, הגיבור מופיע כמציל של גיבורה. אבל היא מזהה אותך. הנה, הצלת אותך, אבל אני ראיתי אותך לפני כן. או הכאוס הזה, תוהו ובוהו, יכול להיות פנימי. ופתאום כל המחשבות שלה התפזרו, כשהוא איבדה את נקודת המוצא, היא לא, לא יודעה על מה היא חושבת בכלל, הכל היה מעורפל, ואתה אמרתי לי, אתה מעננים, הנפש שלה כאילו מסתובב, פתאום היא מגלה מישהו בתוך, איזושהי דמות פה ושם, למחרת פוגשת אותו. יש לנו כמה סיפורים כאלה, למשל, לנערה הצלה כזאת, נאמר שמחרתיים יבוא צייר, כאילו לצייר אותה, דיוקנה. היא חולמת. יושבת אצלך ישן, כי היא הולכת לישון, ובזמן השינה היא חולמת עליו. למחרת הוא בא. והיא מזהה אותו מיד. וגם הוא מזהה אותה. מי שקרא את אידיוט מאת דוסטויבסקי, יכול להזכר בקלות, אותו קטע. נסטסיה פיליפ, סליחה? את התמונה שלו. בדיוק. מי אני הכרתי אותו? זה דרך אגב עוד אינדיקציה לכך, עד כמה שמושרש בעצם, כמה שמושרשת רומנטיקה, רומנטיסיזם רוסי, בתוך התודעה הריאליסטית, כביכול, כזה ריאליסטית. אצל תורגניב, אותו הדבר. יש כמה סיטואציות, כאשר גיבורים מזהים אחד את השני. ראיתי אותך. אני מכירה אותך, בעין. בעין אתה מוכר לי. זה שלב כביכול החיובי של התעלילה. ישנם גם שלבים פחות סימפטיים, וגם נגיע לזה. דרך אגב, באיזה זמן מתרחש כל האירוע הזה? באיזה שעות, סליחה, באיזה שעות. בין ארבעה. בלילה. בלילה או בערב? עיקר בערב דרך אגב. למה בערב? כי זה המוות של הלילה. כמובן, קודם כל, רומנטיקה מעדיפה תמיד משהו גובל. יום גובל בלילה זה שעות ערב, נכון. בכלל, הערב, לילה זה זמן מעודף. מטבע הדברים, לרוחות רפאים, לדברים כאלה, כל מה שהרומנטיקה מעדיף ואוהב. ישנה עוד סיבה חשובה. כל אהבה ברומנטיקה הרוסית הופכת לאהבה קוסמולוגית. כלומר, אם עולם הוא מגעיל, עולם הוא אפל, אדם מרגיש את עצמו זר ובודד בעולם הזה, חש בבדידות הזאת, הופך את חוויית הבדידות, כאשר הוא מתאהב במישהי, העולם משתנה לידו. הוא מקבל צורה חדשה. ופתאום, כשפגשתי אותה, כאילו שהציפורים היו שעות הרבה יותר נחמד בשבילי. הבנת את הקולו של, של דרור פתאום. פתאום הצמחים מתחילים להפיץ את, את, את הבוסם. הטבע מתחיל להשיב לי. לפני כן טבע היה חילם. הוא היה חירש כלפי הטבע. פתאום הוא פוגש את הטבע. כשהוא מתאר בטבע, פתאום היער מתחיל לדבר בו. הטבע משתנה בעצמו, הופך מן מטמורפוזה מסוימת, גלגול, טבע הופך להרבה יותר אנושי. לפי התפיסה המסונית דרך אגב, קחו בחשבון שיחד עם נפילתו של האדם, האדם הראשון, נפל הטבע כולו. כל הטבע איבד את התכונות הנפלאות שלו. גיבור רומנטי כביכול הוא בורא עולם מחדש, יש מאין. אהובתו, כשהוא מתאהב במישהי, העולם משתפר, מחזיר לעצמו את המצב האהבות הקודם. אבל מתי נברא העולם? באיזה שעות? לפי תנ"ך. לילה. לפי ערב יהיה בוקר. בערב. לכן הרומנטיקן פגש בדרך כלל בשעות הערב את אהובתו.
והיא פוגשת אותו. לפעמים בבוקר, מטבע דברים, שחר, בא, זורע, פתאום, האור, הכל מואר, ופה, יחד עם השחר, הוא פוגש את, את השחר הפנימי שלו, השחר הפנימי האינטימי שלו. אז שוב, בוא נסתכל מה שאני אמר. אהבתו של הגיבור רומנטי היא מין צורך או כלי כדי לשפר את העולם כולו, לתאר את העולם מחטא הקדמון. זה שלב החיובי ונפלא. אבל פה הם נתקלים בקשיים רבים, כי הם על ידי מי מוקפים. אני מדבר על אהבה לא נגזבת, על אהבה מוצלחת כביכול, ששניהם אוהבים זה וזה. כמובן שיש להם מכשולים רבים. ממה הם נובעים בעצם? מה הם מכשולים האלה? מישהו או משהו מפריע להם להתאחד. מטבע הדברים, צריך משהו להפריע, נכון? כי אנחנו נדבים סביבה לילה, סליחה? הסביבה, ודאי. הסביבה נסה איכשהו לנתק אותה, את הקשר הזה. להרחיק אותה, זה מזה. המשפחה או... פה אנחנו פשוט סומכים על הדמיונו של הסופר, ומשים לעשות משהו לרוחו. בדרך כלל, כמובן המשפחה בדרך כלל מתנגדת, כמובן ישנם הגבלות חברתיות. אם היא משפחה עשירה, למשל מצפה הצלה, והוא סתם אישהו צייר חמוד, צייר ברומנטיקה מתגאון, כמו חשבון, או שהוא צייר, הוא גאון. אם הוא מלחין, גם גאון, כמובן. אמנם הוא לא ציל, אי אפשר להיות צייר וגאון. אציל וצייר וגאון. מותר להיות אציל וגאון, אבל להיות אציל וצייר בו זמנית, זה קצת היה, אנחנו דיברנו על זה בשיעור הקודם, תמיד מעדיפים את הספרות, נכון? אבל בכל זאת, היא מתאהבת בו, מיד, כי היא מזהה אותו. אבל אמא מתנגדת לחלוטין, למשל אמא קרה, שוחה, שקודרת כזאת, או פשוט אינטרסנטית, מעשית מדי, בורגנית מדי אם תרצו. או אבא, תמיד ישנו אישו רדן, אישו רדן, אישו עריץ משפחתי, שהוא לא נתן לה להתאחד עם הנער האהוב. הולך, תמיד ישנם קשיים מוכשבים. לאיזה מקום בתמונה שלנו, מאיזה פס מהקשת הזה שייך זה שמפריד ביניהם, לאיזה כוחות המטאפיזיים פה שייך. דמיוק? סליחה? דמיוק, תראה, גם גיבור בעצמו דמיוק, כשיוצר עולם חדש במקום עולם הישן, הוא הופך לדמיוק, אבל ישנו דמיוק ישן של העולם הזה, נסיך המוות, נסיך העולם הזה. הוא מוצק על ידי כל מיני דמויות האלו, המפרידים בין הגיבורים. מטרתו של האנטי גיבור הזה, מזיק או מזיק, או שט, ביורוקרטי לפעמים, אבל שט, להפריד בין הגיבורים, לנתק את הקשר. הוא שייך או לכוחות הרשע, או לכוחות הגורל. גורל הוא תמיד עוין. כמעט תמיד עוין. לפעמים לגורל יש את קפריזות לפעמים. לאט ולמשט. לשט אין קפריזות, הוא מאוד ממושמד, מצויית למה שאני... תפקידו. הוא חייב להזיק, אז הוא מזיק. לגורל יש קפריזות לפעמים. אז מי מייצג את ה... מי הוא המפריד? מי הוא הכוח המפריד בין הגיבורים? כמובן שהמשפחה מעדיפה איזושהי ברית הרבה יותר מתוקה, הרבה יותר חמודה. הרבה יותר מבוססת. אבל ישנם תמיד, ישנם אנטי גיבור מסוים. למשל, איזשהו זקן שמעדיף להתחתן לנערת, שהוא מנסה לקחת אותה. אדם עשיר, הוא לא זקן, פשוט מגעיל. היא לא אוהבת אותו, לא יותר מזה. אז הוא מפתה אותה. ישנם פתאי גם. ישנה דמות של אדם שהוא מפתה את הנערה. והיא, אם היא חלשת, מגלה חולשת אופי, אז היא כמובן מצליחה להתפתות. היא נופלת לחיבוקים של האדם הזר לה. וזה, מה השלכות לכך? איך מגיב גיבור? הוא מתאבד, נכון, זה דרך טובה מאוד. לפעמים... עכשיו הוא נצטק. כן, בכל זאת, תראה, או סולח לה, או שכן סולח לה, בכל זאת, או שהוא גוסס, הוא מת, הוא מצליח למות. זה כמו של דבר, על ידי כסיסה מסוימת. מגוון הרפואי הוא די צנוע. ברומנטיקה רוסית, למשל, מת מקדחת המהירה. לכתוב מה זה קדחת הזאת, לחרטקה. אי אפשר להבין מה זה קדחת. או מלנכוליה השחורה. אי אפשר להבין מה זה מלנכוליה השחורה.
מחלה כאן נפוצה מאוד בקרב רומנים. דיכאון. סירה? דיכאון. דיכאון, זה מה שזה דבר, כן. דיכאון, אבל דיכאון צריכים לקבל פן רפואי. כאשר מדברים, כשדיכאון מקבל את הבית הרפואי, אז הוא הופך למלפוליה השחורה הזאת, להתקדחת ממך. מה תפקידו של רופא בדרך כלל ברומנטיקה, אתם יודעים? שנייה. תפקידו של רופא ברומנטיקה בדרך כלל להכריז שנותר לה שלושה ימים לא יותר מזה. עוד כמה מספר שעות נתון... עם האופטימית כזאת, כן, רוצה לשאול משהו. אבל שמעתי שבדומה למקרים של התאבדויות שדיברנו עליהם בשיעור הקודם, גם היו במציאות אנשים שבאמת מתו, אם זה דיכאון או מחוסר אכילה, אבל הייתה תופעה כזאת שגם בהשפעה של הספרות הזאת. ודאי. הספרות שמושפעת באופן חזק ביותר על מה שמתרחש בחיים. אופנה משפיעה על התנהגות יומיומית. אני סיפרתי על ורטר, היצורה של ורטר הצעיר, ולבשור קדם. בגרמניה עשרות התאבדויות היו. כאשר הספר הזה פורסם, עשרות אנשים התאבדו בגרמניה, יראו בעצמם. עשו השתך לאופנה. אותו דבר לגבי ליזה מסכנה. היו נערות שהשליחו את עצמם למים, כדי ללכת לדרכה. זה דומה גם אנשים שמתו מ... אולי לא דיכאון, אבל משהו שקשור לדיכאון. נכון. בהחלט היו. קח בחשבון שגם פני חיים בפטרסבורג היו מאוד תורמים להשלכות שכאלו. בפטרסבורג למשל תמותה הייתה הרבה יותר גבוהה לפי סטטיסטיקה, ממספר הנולדים. 78% מאוכלוסיית פטרסבורג היו נשים. היו גברים. היה מחסור בנשים תמיד. בסך הכל, כל זה תנאים בכלל לא היו מודדים את החיים. השחפת הייתה נפוצה ביותר. שכחתי להוסיף עוד מחלה אחת, שחפת כמובן, שהמיות הייתה נפוצה בעתיד, אבל העיקר בספרות הייתה מרוכזת כולה. זה, אלו השלכות היו. בדרך כלל, גיבורים נפרדים על ידי שגורם זר או עוין. למשל, הוא נשלח לצבא פתאום. או לפעמים משהו אקראי קורה, משהו מקרי. הוא נשלח לצבא, משהו למערכה. משום מה, כעבור זמן מסוים, מכתבים מפסיקים להגיע. גיבורה לא מקבלת מכתבים ממנו, הוא לא משיב לה. מישהו מפריע שם, כנראה, כותב את המכתבים, דרך כלל, אותו הדמות הסתנית, את הדמות הסתנית שמפריעה, רוצה להפריד, או האמא לוקחת את המכתבים ומסתירה אותם, או שמשל הוא פצוע ולא מסוגל לכתוב. טלפונים אז לא היו, אז לכן זה היה די מקשה על ההידברות, על הקשר. אז היא מרגישה את עצמה כי היא מבודדת, תמיד ההשלכה של, של הפרידה היא מסתכלת בכך שהוא עובר מוות זמני. מה זה מוות הזמני? מחלה, או פצוע, או מבית זיכרון, או משהו כזה, משהו טראומטי. או שהיא מאבד זיכרון, סובלת ממחלה מסוכנת ביותר כמחלה. כלומר, התוצאה בכך, או ששניהם מתים, או שהוא מת, או שהיא מתה. ולפי סטטיסטיקה שאני יכולתי לאסוף ברומנטיקה הרוסית, זה מקרה המעודף בספרות רוסית. ברוב המקרים, כ-60% בערך המקרים של העלילות, הם לא מתחתנים עולמנו, אלא אחד מהם מת, השני מת מהזדהות עם הראשון כביכול, רומאו וג'וליה כאלו. וזה happy end. למה? כי הם צריכים להתאחד בעולם הבא. עכשיו פשוט זה happy end. כלומר, הספרות היא לא מתוקמת. אפילו אצל פושקין ויבגני אונגין. פושקין, כפי שאמרתי, היה הרבה יותר אופטימי משאר קולגות שלו. הרבה יותר אופטימי. אבל גם שם אין לנו חתונה. כמו של דבר, טטיאנה לא מתחתנת. טטיאנה ויבגני לא מתייחדים. יש שם איחור מסוים בשלבים. כעיקרון, ספרות רוסית מעדיפה איכשהו להתחמק מהחתונה, מהנישואים, ברית הנישואים. וכאשר סוף סוף הם, אם וכאשר הם סוף סוף מתחתנים, מה עם חיי המשפחה שלכם? מה אתם חושבים? הם חיים מתוארים היטב או לא מתוארים? לא מתוארים. למה? כי זה הורס הכל, מה זה? נכון, לך בנאלית כדי ככה, סיום, כן, הסיום בנאלי כל כך מגיע, אנחנו בורגנים מדי, אני קראתי אפילו רומן אנטי-רומנטי אחד, רוסי, היו שם גם כאלו. שימו לב,
אני בכלל לא רומנטיקה, שימו לך, אצלי, הגיבורים שלי, הם לא גוססים, לא סובלים במיוחד, לא עוברים מוות הזמנים, מה שתרצו, הם שום איסורים לא עוברים. הם מקבלים ברכותם של ההורים, שני צדדים. בסופו של דבר הם מתחתנים ומתגוררים בכפר כמו איזה בורגנים מגעילים. אז לכן אני לא רומנטיקן בכלל. אחד מהסופרים כתב את זה. בגיצ'ב. בכלל לא רומנטיקן, לא שייך לזרם הזה. כי זה היה, זה משהו חריג היה. מה זה חפרת הזה? הוולגריה הזה, חסר טעם, מה אתם ממש תרצו? אז לכן, ועוד דבר אחד, אם כבר בסופו של דבר מתחתנים בהצלחה, אפשר לתאר ולשבח את החתונה הזאת באווירה, באור נפלא ומקסים, בכנסייה, בקתדרלה, הם מתחתנים וכולם בוכים מרוב ההתרגשות, מרוב שמחה. וזה סוף סיפור, והכל הסתיים. לא מתוארים ילדים שלהם. אתם בספרות רוסית לא תמצאו, בספרות רומנטית רוסית, לא תמצאו את הילדים. חוץ מכמה מפלצות של גוגל, למשל. על קיד ומיסטוקלוס בנפשות מיטות. אחת הם נושקת את השני באוזן. זו לא דמות האהובה במיוחד. כאשר מתואר לנו ילד או ילדה, הוא תמיד מתואר הגיבור הזה, בתור, כדי לראות את הסבל שלו, את הבדידות, לא יותר מזה. את השאר לא מעניין את המסופר. אצל דוסטייבסקי, למשל, אתם גם כמעט לא תראו את הילדים. ילדים, ילדים הם חפץ כדי לבכות עליו, כדי לראות את הסבל. אמא, למשל, באחד מהרומנים של דוסטייבסקי, אמא מחזיקה את התינוק בפרק הראשון, כעבור כמה פרקים, כשעברו 3-4 שנים, היא גם ממשיכה אותו התינוק בדיוק, אותו הגיל. הוא שכח לעשות את הגיל. דוסטייבסקי, עד כדי כך לא מעניין. עד טולסטוי בסופו של דבר, עד לראות טולסטוי במלחמה או שלום, בספרים אחרים, לא נהוג היה לתאר את חיי הילדים. להבדיל מרומנטיקה אנגלית למשל. ברומנטיקה אנגלית ילדים נולדו. דיקנס. כן, בהחלט. דיקנס, דיקנס אסטרטגי, דיקנס של רומנטיקה אנגלית בהחלט. דיקנס ודאי. דיקנס כמובן, זה אחד, אבל לא רק דיקנס. גם אבל הוא גם כותב, כאילו, מהזווית של הילד כגיבור כן. עצמו, אז זה לא בדיוק אותו דבר. זה לא הילדים שלו שסופרים. נכון, את צודקת לגמרי, בהחלט. לתאר את ילדים כפי ש... חיי ילדים הם לא רק נורא, כמובן שאולבר טוויסט למשל זה משהו נורא ובא לבחור, אבל בכל זאת יש לו שאיפה כזאת לתאר את הילדים כמו בני אדם, כמו בני אנוש, אנשים כמוני, לתאר את המגוון הפסיכולוגי שלהם רחב. ברוסית אתם לא תמצאו דבר כזה ברומנטיקה רוסית. בציור כן, אני אביא אולי אלבום לשיעור הבא או עוד שני שיעורים עם אותם התיאורים. ילדים מתוארים פה ושם, יש להם חיי רוח, עיניים, מבט. אבל בספרות, לספרות דבר כזה לא חודר. ספרות מעדיפה להתמקד במבוגרים. מה עם השפעות גותיות של ספרות גותית? ספרות גותית, כן. השפעות גותית ודאי היו, ומה זה השפעה גותית? ספרות גותית האנגלית, זה התכוונת. כן. אין רד קלייף וסופרים אחרים, הייתה מאוד פופולרית ברוסיה, מתחילת מאה ה-19, שנות ה-10 ושנות ה-20. מה הנושאים שלה היו? אני סיפרתי לכם. טירה, רוחות רפאים, טירה מיוחלסת ברוחות רפאים. כמות טיפוסית. עד עצם היום הזה, באנגליה כל טירה מכבדת מעריצה את עצמה, צריכה לחלוץ את ה... כן, ודאי, רוחות רפאים, אומרים שמוכרים טירה עם רוח רפאים מכובדת מאוד מוכרת, סולידית כזאת. במצב טכנית. סליחה? רוח רפאים במצב טכנית. במצב טכנית, כן, בהחלט. אז שערות, רוחות, כן, כל זה שייך, כמובן, כל זה נחלט בתוך המסורת הרומנטית הרוסית, כל זה מופיע, אבל בהתאם לפונקציה מסוימת של הלילה. למשל, גיבורה חושבת על החיים המוללים שלה, היא מסתובבת, מתהלכת בדרך, כולם... היא מותקפת על ידי שערות, והיא תמיד רואה את הרוח רפאים מסוימת של אהובה. הנה, אחד מהנושאים טיפוסיים, אחד מהז'אנרים טיפוסיים, שמאוד קרובים לגותיקה, אומנם זה לא ז'אנר גותי, אבל מאוד קרוב לזה. בלדה. אז בלדה, סיפור אפל, סיפור מפחיד בדרך כלל, איזשהו אירוע שמתרחש בדרך כלל בלילה. ז'יקובסקי, זה שסלל את הדרך לרומנטיקה, הוא לא הרומנטיקן ממה שהיה, אבל הוא סלל את הדרך לרומנטיקה רוסית, כולה כתוב, הוא בלדה. הוא תרגם אותה מגרמנית, אבל גרמנית זה תורגמו משפות סקנדינביות. נקראת לודמילה, או לנורה בגרמנית. נערה מחכה לגיבור, שהוא נעלם, היא לחתנה, שהוא נעלם, יום ולילה היא בוכה. הוא לא חוזר, שנה עברה כבר.
אין לו שום מכתבים, ציפור שדיברתם, מכתבים לא מגיעים. ואז היא מתחילה לקלל את השמיים, להאשים את השמיים. או בגסה עדינה יותר כביכול, את הגורל. גורל זה שם, חיבה כזה לאלוהים, כן לא שם את אלוהים. היא מתחילה לקלל ולהאשים את השמיים שמפרידים בינה ובין האהוב. כי האהוב הוא גם דמות קדושה, דמות הקודש, דמות קדושה בסופו של דבר. והיא נענשת על כך. פתאום בחצות מופיע החתן, הוא רחף על הסוס. ופה יש לנו שערות וכל המגוון החמוד הזה. שערות וקור וירח תמיד הופיע לנו בין ובין העולמים. הוא בא, אומר, הנה, באתי לקח את זה. לנורה שלי, או לדמילה. והיא מתיישבת איתו על, על הסוס, והם רוכים. לאן? אתה לוקח אותי, שואלת אותם. לביתנו. אנחנו צריכים לנסה, להתחתן, לחתונה. איפה, איפה הכנסייה הזאת? הנה הכנסייה, עברנו. לא, זה לא המקום, כמו שלא. אנחנו נמשיך הלאה. הוא מביא אותה לבית העלמין, פותח את הקבר והם נופלים. זהו, זה הבית חמוד שלנו. והמוסר השכל, אל תגלו את השמיים, חבר'ה. תהיו זהירים, אני לא מחס. זה אחד מנושאים, זה רומנטיקה מוקדמת, דרך אגב, רוסית. כמובן שישנו, כל הבית טכני, גותי הוא גם נשאר. לאן שייך קרילוב? סיקרלוב בכלל לא שייך לרומנטיקה. עידן ההשכלה. קרילוב זה השכלה. אז קדם לרומנטיקה. קדם לרומנטיקה, השכלה הולכת בקנה אחת עם קלאסיציזם רוסי. הוא סופר קלאסי, אפשר קלאסי. קלאסיקה אוהבת את הרציו, את ההשכלה וכן הלאה. לכן הספרות הציונית שלנו נשענת על ההשכלה. ולכן אצלנו משל לאחד מהז'אנרים האהובים. אפילו רב אולפי שם. אהבת קרילוב, סתם. זהו, זה בעצם המצב. אז כששניהם מתים בספר שלו, או הוא מת ואחר כך היא מתה, או למשל היא מתחתנת עם מישהו, מישהו אחר, אבל ונודע לה שהוא מת מרוב הגגויים, מהתסכול, מהמצוקה הנפשית, היא גם מרגישה את המצוקה, וגם מתה מהזדהות, כביכול, היא מתלבטת, היא מגנה את עצמה, מקללת את עצמה, או שלפת לשם הניגוד שם כדי ליצור את הקונטרסט הדרוש, היא להפך, היא מאושרת, היא מלאת חיים, היא הופכת לגברת החשובה, והוא מסכן בינתיים מתרכב שם בקבר, שם בחור גידח, ואף אחד לא מבקר את קברו ובא לבכות, נורא מרגש. אלו אלטרנטיבות פחות או יותר. אז זה המצב. ולמה רוצים להתחתן? למה הרומנטיקה הרוסית מעדיפה את הדרך אפלה יותר? למה happy end של חתונה הוא די חריג יחסית בספרות רוסית? מה אתם חושבים? מה זה נובע? כי זה פתטי. זה פתטי כמובן, אבל גם בספרות צרפתית למשל מתקלים בהתאם כמו תבוא מאוד נפוצה. זהו, נשואים וזהו, והכל בסדר. ויש שם ילדים, זה נחמד. לא רק בנאליות, כן, בנאליות. כמובן ש... תראי, סך הכל, גם חיים, גם מוות זה דבר בנאלי, וחיים שלנו... לידה זה דבר בנאלי, חתונה זה דבר בנאלי, אבל מבנאליות מורכב עולמנו, מה לעשות? יש לנו, כמובן, יש לנו נימוקים אידיאולוגיים, את חושבים. לא נימוקים, בסופו של דבר, אינטואיציות, אולי, מטאפיזיות. כן, בבקשה. משום שאני חושבים את כנסייה? סליחה? נישואים זה טקס כנסייתי, כן, ודאי, ודאי, תראי. לא, בגלל זה. הכנסייה מגויסת היטב כאשר יש בצורך. בסדר גמור, והם התחתנו והכומר דרך עליהם וחיתן אותם. זה בסדר, לא. למה לא מתחתנים? למה בדרך כלל הסיום הוא טרגי או מסמן את הבריחה מהעולמים ולא האושר שניתן למצוא בעולם הארצי שלנו? ממה זה נובע? נובע את הגישה הזאת. שלא ניתן למצוא את האושר בעולם. בדיוק. הגישה היא אורתודוקסית או פרובוסלבית. ופה אנחנו רואים הקשר הדוק ביותר בין רומנטיקה הרוסית, גרסה הרוסית של רומנטיקה, לבין אורתודוקסיה כאמונה. למרות שבאותה עת, באותה עת, כפי שאמרתי לכם, כבר לא היה נהוג. כלומר, הכנסייה לא הייתה פופולרית במיוחד. נהוג היה לקרוא את האבא הצרפתית, כפי שאמרתי. דרגה בגשר לתנ"ך, באביב 1825, לפי הוראותו של אלכסנדר הראשון, כל התפוצה של חומש נשרפה בבית ספר לחומרי בנייה, בתנורים שלהם. חומש תורגם לשפה רוסית. לא כדאי לקרוא. עדיף שאנשים לא ידעו. חלה תגובה, ריאקציה.
כנגד העידן הרוחני הזה. בכל זאת, אנשים לא היו מכבדים במיוחד את הכנסייה, אבל הכנסייה הצליחה להפנים את התפיסה הדואליסטית שלה לתוך תודעה של אדם הרוסי רגיל. מזה, כלומר, רומנטיקה רוסית היא קרובה ביותר לרוח האורתודוקסית. הרבה יותר קרובה מקלסיציזם, מסנטימנטליזם אפילו, וזה מסביר לנו את העובדה הפשוטה הראשונה. אי אפשר להתחמק בספרות הרוסית, בתרבות הרוסית כולה, מרומנטיקה. היא תמיד הופכת ליסוד של תפיסה הזאת. תמיד ניתן לה משהו. אצל צ'כוב אפילו, שהוא הכי ריאליסטי, כביכול, סקפטיקן, ריאליסטי, ציניקן, תמיד אפשר להבחין בשורשים הרומנטיים. בכל היצירה החשובה שלו. זה המצב. כמובן, לא צריך לחשוב שכולם היו רק אפלים, כולם היו פסימים, היו דברים... היה גם ראש הומור ברומנטיקה הרוסית, היו פרודיות רבות, מה שתרצו, אבל אם אנחנו בוחרים בטון המוביל, כביכול, בפן המכריע בספרות הזאת, בתרבות הזאת, הוא די אפל לצערי, צריך להודות בכך. גם בשירה, גם בדברים אחרים. פושקין כתב למשל, מה לעשות? כנראה אנחנו כולנו עצבים, מהגלן עד המשורר הראשון, כולנו שרים את השרים הנורא עצובים. בעת, בסופו של דבר, שאגה עצובה בשיר רוסי, נכון. ווי גרוסני, פשני רוסקי. כך את הפושקין בעצמו. כלומר, הרומנטיקה הפנימה, ספרות רוסית הפנימה, מה שקרוב לליבה, לקה את זה מאירופה הסמוכה, אבל הצליחה איכשהו לשלף את זה עם המסורת הרוחנית שלה, של עצמה, המסורת אורתודוקסית. ספרות לא, היא לא אופטימית במיוחד, כפי שאמרתי לך. צריך להחזיר, זה מה שהיה. יש לי מישהו שלא בקשר לזה? דיירות? חיי משפחה? דברים כאלה? לא, זה לא תרבות מקראית. לכן פרו-ורבו זה מונח קצת זר לספרות רוסית. מונחים ומושגים שלה הרבה יותר קרובים לאבנגליון, לבשורה החדשה בגרסה האורתודוקסית. סליחה? יש עוד דבר אחד, יש עוד הרבה פיקנטים שאני לא הספקתי בכלל להביא לי פה. אחד מהם למשל, החתן האידיאלי, מי הוא חתן האידיאלי בסופו שלו? למשל, אישה מתוסכלת, נערה מתוסכלת, היא מאוכזבת, היא לא מאמינה באף אחד כבר, אבל יש את תקווה אחת, מי הוא החתן האידיאלי שלו? להתחדן מישהו. החתן שבשמיים, כך היא מגדירה את זה. ולא רק את זה, לפעמים, אם אנחנו נקח בחשבון שכל חתן ברומנטיקה הרוסית הוא קרוב ליהושע, הוא דומה ליהושע, אז עם מי תתחתן שם בסופו של דבר? אם הוא מת ונותרה לבד, עם מי תתחתן בעולם הבא? עם איזה? או עם חתן ישו. פה רומנטיקה מתלבטת, היא לא יודעת, אין לה תשובה ברורה לסוגיה הזאת. היא לא יודעת, היא מתחמקת תמיד מהתשובה. זהו, יש לנו רבדים רבים. מדגיש את האדם הבודד, את האינדיבידום היחיד. ודאי, כן. כל רומנטיקה, להבדיל מהתרבויות שקדמו לה, תרבות קלסיציסטית, היא תרבות אינדיבידואליסטית, סובייקטיבית. היא מעריכה מאוד את האישיות, אדם הבודד. וכמובן, זה גורם להקצנה מסוימת. לגבי קשר בין רומנטיקה לנוצרות, צריך לקחת בחשבון דבר שהוא כמעט כמעט מרכזי כל הסוגיה הזאת, מאוד חשוב. מה אני מתכוון? אדם הוא תחליף ליהושע, תחליף ליהושע המשיח, גיבור. פה הוא סובל. מה תפקידו? מה בעצם המשימה שהוא רואה את בעצמו? לא להציל את העולם כולו, אלא להציל את עצמו. למצוא מישהי הקרובה ללבו, או למלט מהעולם הזה. או יחד למלט, הדרך המיועדפת למלט יחד, הזוג נעלם פתאום, שניהם גוססים, מתים, כן הלאה, זה סיום טוב. במה זה נבדל מדגם הנוצרי? יהושע הנוצרי בא לפה, כביכול, ירד משמיים, פה הוא סבל,
מת, ו... קם התחייה להרמותו כזאת. ממש נבדל. למה נועדו החייו של יהושע לפי הדוגמה המצרית? נכון, להציל את החיים כולו. מה התפקידו של רומנטי גיבור, של גיבור רומנטי? שהוא מזוהה כביכול עם יהושע, רוצה את עצמו מין גלגול של... אבל גיבור רומנטי מנסה איכשהו להגיע לעולם שהוא לא מצליח כבר. אבל ליד דל מנוצרות, כלומר, כלומר רומנטיקה, מתפיסה הנוצרית, רומנטיקה רוסית, אני מכוון, היא לא מצילה את העולם, הוא לא רואה את כגואל הגיבור, אלא כסובל רק. הוא בא לפה כדי לסבול, אבל לא כדי לגבול את העולם. זה ההבדל עקרוני. ומבחינה מטאפיזית, כמו התפיסה הזאת, הרבה יותר קרובה לפילוסופיה, למסורת גנוסטית, גנוסטית של גנוסטיציזם. כי שם, במסורת גנוסטית, הגואל, זה שלא גואל, שלא מסוגל או לא חושב לגבול את עצמו, את כל העולם, אלא הוא משחרר את עצמו מהלחצים של העולם הזה על ידי ידע. מה הידע של, מה זה גנוזיס בתפיסה הזאת? ידע שיש עולם אחר, יש אלוהים אחר, יש אלוהים אחר מעולם שלנו. זה הידע של, של גנוסטיקן. הוא יודע שהעולם שלנו הוא רק עולם זמני, מפוברק, יכולים תרצו, עולם שחול, ויש עולם אמיתי. הידע הזה כבר מציל אותו, הוא צריך להשתייך לעולם ההוא. אבל הוא לא גואל בעולמנו. ככה גיבור רומנטי הרוסי. זה הבדל. כלומר, באופן פרדוקסלי אנחנו חזרנו לדת הנוצרית, כאילו ניתן לחשוב היה שבמשך 18, בתקופת ההשכלה, רוסיה מצליחה להשתחרר מהקשר, מהתלות הזאת, מהזיקה כלפי הכנסייה הנוצרית, אורתודוקסית, ולסלול את דרך חילונית. התברר בסופו של דבר שזה לא ככה, שהספרות הזוהר הרוסית, עידן הזוהר של ספרות הרוסית, עידן רומנטי, מחזיר אותנו לשורשים אורתודוקסיים של אותה הספרות, שאי אפשר למלט מזה, אי אפשר להשתחרר מהתלות הזאת, מהקשר האינטימי מדי אולי עם המסורת הלאומית, הרוחנית. זאת המסקנה. וכדי אישור לססגן את ההרצאה, אני יכול לספר לכם אחד מחוויות כבר של רומנטיקה מיוחרת, מהלילות של רומנטיקה מיוחרת רוסית. היה סופר כזה סיינקובסקי, לא חובה שמו, לזכור את שמו בכלל, סופר מאוד אירוני, סרקסטי היה. יש לו סיפור שנקרא אהבה ומוות. שם כזה מקורי, ממש, אהבה ומוות. מה מתרחש שם? מישהו מתאהב במישהי, ואותו פלוני שמתאהב במישהי, יודע היטב שהיא נשואה. יש לו בעל מגיל, ציניקן, ואדם קשוח, אנטיפטי לחלוטין, אבל היא נאמנה. היא חייבת לשמור אימונים, היא מחויבת. וכך היא הופכת כמינימין קדושה המאונה כבר. הם נפרדים, בוכים כבכל, היא יודעת שהיא אוהבת, היא אוהבת אותו, אבל לא מסוגלת לבגוד בבעלה. הם נפרדים, כעבור זמן קצר, נודע לו שהיא מתה בזמן שבגיפה. או מקדחת, או מהחול, אלא תדע, היא מתה משהו. מדבר אפילו, אפילו מדבר פעם. אז הוא כמובן, הוא פורץ בבכי, הוא מתגעגע, הוא... מאוד אהב אותה. כעבור שנה בערך, פתאום הוא מטייל ליד בית העלמין שלה, משום מה הוא לא נכנס לבית העלמין, הוא פוחד מזה. איש כל הפנימי מפריע לו. אבל הוא מטייל באיזשהו שביל ליד בית העלמין, פתאום פוגש אותה. היא ורודה עם סומק על החיים, מרוצה עם החיים. הוא אמור, מה הייתה? אני שמעתי שאת מת. כן, אני מת לכולם, חוץ ממך. בשבילך אני חי. כל עוד שאתה זוכר אותי, אני חי. אתה רוצה לבקר אצלי? הוא בא, מזמינה אותו לבית לקבר, לקברה. הם נכנסים בפנים, פנימה, פתאום, כל יותר, נמצא בפנים. החדר בצורת מרובה, מלא אור, הכל ורוד, והפרחים צומחים כמו באיטליה. ויש שם צלף מונח ב... על הארון, הארון שלה בצבע ורוד, תשב אצלי, אומרת לו. על הארון, אין לי שום רהיטים אחרים, אבל כמה שחמוד אצלי בבית, כמה שכל נחמת הפסטוליה, אני, החיים פשוטים פה, אבל מאוד, מאוד אנושיים, אתה רוצה להישאר איתי? כן, הוא אומר לה, אבל אי אפשר, אתה צריך לעזוב בינתיים, כשהיא אומרת את זה, והיא מגילה אותו ליציאה, לא יודע, מי אני, צריכים לצאת, כי החדר הוא גרמטי, גרמטי, הוא סגור. היא רושבת אותו לקראת, לפני הפרידה, אתה רוצה לראות את ה...
מה יש פה בפנים, פותחת את הארון המתי, והוא רואה שם את הגופה, הרכובה כולה. זאת אני, אומרת לו. ואז הוא מוצא את עצמו בחוץ. בשלב, עוברי רוח, ואפילו אורח, לוקחים אותו, מביא לבית החולים, הוא מתאושש, ואחד כאילו את הבית. לך תדע, מה המוסר בזה? אני חושב שמוסר הוא פשוט. הרבה ציניות. הרבה ציניות. הוא היה ציני כאן, בהחלט. אבל יחד עם כל הציניות הזאת, יש פנימה, התלבטות מסוימת. הוא לא יודע איכן אפשר להתחתן בסופו. מה עם החתונה? ברוסיה, אותו חתן, רק חתן ארצי חסר פה. אותו חתן מתפלג כביכול. לחתן שבשמיים, או לחתן שמתחת לאדמה, מבלדה. החיים המוחשים, חיי יום-יום, חיים ארציים, לא כל כך מצליחים בתרבות הזאת. וזה אחד מהדרמות שתרמו להתפתחותה של תרבות הרוסית כמו שצריך. למזלנו הגדול, צריכו לציניות הזאת, אנחנו הודות לתכונה האפלה של תרבות הרוסית, קיבלנו את התרבות הרבה יותר מפוארת מה שצפו בכל התנאים המוקדמים של התכונות. זהו, תודה רבה רבותיי. יש לי מישהו שאלות? אני שאלתי קצת. מה השאלות חזרה? סליחה? שאלות חזרה. לא, לא, בשיעור הבא אני אתן שיעור המסכם לגבי הנושא שלנו, וכמובן אתן לך כל אינפורמציה דרושה לגבי המבחן. המבחן יהיה בשיעור הראשון לסמסטר הבא. סמסטר הבא. כן, דיברנו על זה, כן. מה עם הדף שאתה אמרת על התאריכים? אני אביא לשיעור אחרון.